טוב, אוש, היום אני אסביר לכם איך לתפור את הביקיני. אז קודם כל אני שמה פה על המסך את הציוד שנצטרך. מוזמנים לעשות צילום מסך. עכשיו אני אתחיל דווקא עם חלק של הרצועות, כי המידול שרשמתי על המסך, נגזור אותם, ואחרי זה פשוט נקפל אותם לחצי, נשים סיכות, ואחרי זה אנחנו בעצם נריץ אוברלוק על הרגלית, ממש כדי לאטום את החלק הפתוח. אחרי שסיימנו עם האוברלוק, אני הופכת את הרצועות. אפשר להשתמש באוק מיוחד או בסיכת ביטחון, מה שתרצו, ונהפוך את השרוך לצד היפה שלו. אחרי שיש לנו את הגזרה שלנו, אנחנו נגזור ממנה 4 פעמים. אפשר מאותו בד, או שנעשה 2 בצבע החיצוני ו2 בצבע של הבטנה, ובעצם אנחנו מחברים כל פעם 2 ביחד. נשים לב לשים מרווח של 1 סנטימטר מסביב לגזרה שלנו, שיהיה לנו מרווח תפירה. אחרי שגזרנו, שימו לב שהסיכות ששמנו הם על הצד המכוער שהוא בחוץ, והבפנים הוא הצד היפה. ואנחנו בכל פינה של המשולש שלנו, של החלק העליון, אנחנו נשאיר מרווח קטן, ששם אנחנו נשחיל את הרצועות שלנו. אחרי שתפרנו אוברלוק, אנחנו הולכים לגזור גומי, ואנחנו פשוט הולכים לגזור אותו לפי הצורה של המשולש, כמו שיש בסרטון. ואנחנו הולכים לחבר את הגומי הזה בערך חצי ממנו עם האוברלוק, אז חשוב לשים לב שהאוברלוק תופס את הגומי טוב ושהוא לא רופף מדי. אנחנו משחילים את הרצועה של הצוואר, ואז אנחנו משחילים מאחור פה. עד לכאן, עם הצ'ופצ'יק הקטן, שמה סיכה וסוגרת את אוברלוק את כל זה. אוקיי, אחרי שתפרנו כאן את הרצועה, אנחנו פשוט נמשוך. ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות, יש לנו את כל הקצוות הפתוחים פה, אז אנחנו נכניס אותם פנימה ונשים סיכות באורך של 2 סנטימטר מפה לכל האורך, כדי שיכנס לכאן השרוך. תראו אז אחרי שתפרנו כאילו את הקו פה ופה, אז אנחנו לוקחים את השרוך הארוך ביותר, ואנחנו פשוט משחילים לכל האורך ומחברים את הקאפים. אז בעצם נוצר לנו ביקיני. אני הוספתי קאפים, פשוט מבגדי ישן לקחתי קאפים, עשיתי כזה חורים קטנים כדי להכניס את הקאפים, וזהו, וזה החלק העליון.